שבוע שלישי של נובמבר. גשם לא יורד והפיקוסים הוותיקים של שדרות רוטשילד הם סכך ענקי. פיקוסים ענקיים יוצרים כניסה יערית נהדרת לבית מספר 101. כשאני חולף על פני רחוב שנקין, אני מגלה שבשורת הסתיו בקושי הגיע לספיוני השעבה, ורק עלים ספורים על ענפיהם העדימו. בפינה שדרות רוטשילד רחוב בלפור, יש סככה קטנה ואני נכנס אליה. בשיר שנכתב בשנת 1934, מתאר אלתרמן את תל אביב כגבירה חלושה ומעולפת מחמציני הקיץ, שרגשם סתווי מעמיד אותה שוב על רגליה. רוח טובה את גופה מלטפת, ופלוגות עננים כאחים רחמנים באים לטפטף לה לפי המניין טיפות ולריאן. אני רואה שהבניין שמצאתי בו מחסה בנוי כולו לבנים חשופות. זה הבית שהאדריכל יוסף ברלין בנה למשפחתו. החולות התל אביביים הניבו לבנים לבנות חזקות ומכוערות ששימשו לחומר מילוי בלבד, וברלין היה היחיד שהתייחס ללבנת הסיליקט כאל חומר שאפשר ליצור איתו אפקטים אסתטיים מעניינים. אני חוזר הביתה דרך השדרות. שיחי נר הלילה בגן השקוע שיצר דני קרוון פערו כבר את המוני פרחיהם הצהובים. בראשי מתנגן שיר סתיו נוסף של אלתרמן. אל תחבי את העבר. נרו יחיד כה ורפה. אם לא הייתה זו אהבה, היה זה ערב סתיו יפה.